צליל מרירו גלים גלים בקרן אור אחת. העולם כולו בקצה שערה, במתיחת מיתר, זרם נהר באצבעות נערה. עלה נטול שם, חסר צורה, שט, שט, שט. שמש מתרחקת מעבר לעצים בחיפוש אחר המילה שמש המרחיקה בין מאור למאורה. את הכתובים הקדימו נביאים, לפניהם הגיעה תורה, תורת השתיקה בסנדלים תנכיות. כל האלים נושרים, והאל הוא השם, והדרך היא תמיד אל. שובל המעוף המותיר סימנים באוויר, סימני שם בכל שידוע, ורק שם אדם מילה, אש אדם. זוהי חולשתו הגדולה, להכיר בכוח האש כשאיננה שם, להסתנבר מבלי להביט בנקודה אחת, מרכז 10,000 שבילים, שמה נספג בחול, נספג ברוח, צילה נע נע. האור גובע והאמצעים מחריפים, עצים מתחבאים מאחורי שמם, צלילים בורחים מוקדם מדי, עוד לפני שמחשיך. תמיד על הגבול שבין מה שקרה ומה שכתוב שקרה. מבנים לשוניים אימפוטנטים מושלכים על העוברים והשבועים, לספר על הסוד, לא לגלות את הסוד. אין רווח בין שמיים וארץ, ובכל זאת נכנסים בו כולם וגם רבים אחרים. בישונים רחבים ייחרץ הדין לקליפה הדיבורית, רגליים, ידיים, לשון, תסית שבר לשבר, הפשר יספר בהיפוכו, יום השבת, יום השישי. מבין הרווחים מסתכלים הם שאינם קוראים, הננו במקום שאיננו, טרם חלוקה, טרם יום האחד. אירומה ממילים מילים מתפללת לאחור, אלוהים ברא בראשית. שאיפה לנשיפה, שאיפה לנשיפה, עד סוף העולם, סוף העול, סוף העול.